שלום צופי ערוץ 20, מגזין העולם היהודי, והפעם מעיר האבות בחברון. אנחנו ברוך השם זוכים להגיע גם לחברון. היינו, אם אתם זוכרים כולם, בקבר רחל, והנה מערת המכפלה, שבת חיי שרה. אין מתאים יותר מאשר להיות בשבת המיוחדת הזו כאן למרגלות מערת המכפלה. אנחנו נבקש מיוחד הצלם שלנו להפנות את המצלמה מעט ולראות את המקום הקדוש הזה שנוטים פה צלילי הערב. אנחנו ממש בשעות בין הארבעים, בעוד כמה דקות השקיעה כאן בחברון, אבל זריחה גדולה של שבת חיי שרה שאוטוטו מתרגשת אלינו. אנחנו נמצאים בערבה של השבת הזו, ובחרנו כאן להביא לכם צופי ערוץ 20 את הקולות ואת האנשים שמאחורי העיר הזאת, העיר קריית ארבע וחברון, קשורות זה בזה. שבת הזו בה אנחנו מדברים על אברהם אבינו שקונה את השדה הזה, שדה מערת המכפלה מעפרון החיתי, ובעצם זה אחד המקומות שכך על פי המסורת, מקומות שאף אחד לא יכול להגיד לעם ישראל שהוא גזל אותם. אלה מקומות שנקנו בכסף מלא, 400 שקל כסף, לא פחות. ואנחנו נדבר עם האנשים שחיים את המקום הזה ונושמים אותו ממש לריאות. אנחנו נהיה כאן עם תושבי העיר קריית ארבע, עם תושבי חברון, נדבר עם תושבי בית הדסה שבחברון, נשמע על אדם שעוסק כאן במלאכת הציור בצורה מאוד מיוחדת, עם הרבה מאוד השראה, וגם נדבר על המפעלים המיוחדים שהמקום הזה הביא אל עם ישראל. אנחנו פותחים את השידור הזה עם אחד התושבות הוותיקות של העיר חברון, שרה דריבן. שלום לך. שלום לברכה. אנחנו שומעים את המבטא הארגנטיני. נכון, נכון. אבל כבר עברו הרבה שנים מאז שעזבת את ארגנטינה ובאת לארץ ישראל. 50 שנה. 50 שנה. כן. והגעת ישר לכאן, לחברון, לקריית ארבע, או שבדרך לא, עברת? לא. עברתי הרבה מהפכות בחיים, והגעתי לקריית ארבע ב-2003, אחרי אהבה של החיים שלי. הקובו של חברון. אברהם דוד דריבן. נכון, ואת צריך להגיד שאת אומרת אברהם דוד דריבן, הקויבוי של חברון, כן. זה משהו שאולי לתושבי קריית ארבע הוא נראה טריוויאלי ומוכר, אבל צריך לומר שזה בחברון זה מושג, אבל מחוץ לו צריך להבין מה זה הקויבוי של חברון. אז בואי תספרי לנו על השריף הזה של חברון שהסתובב ככה עם הכובע המיוחד, עם הסוסים, ובעצם את באת אחריו לכאן והקמתם פה, אפשר להגיד, אימפריה מפעל. שלמה, מפעל נכון. גדול. טוב, יכולים לספר עליו שהוא באמת בא מארצות הברית, והוא היה רועה צאן, והיה לו עדר של 3,000 ראש בוויומינג, ככה שזה בן אדם שידע להתמודד עם הרבה קשיים בתוך החיים ולא היה מפונק כלל. ובאמת הוא היה קובוי, היה במלחמת קוריאה, וממלחמת קוריאה הגיע לישראל. ככה שבתוך הזמן הזה שהוא היה פה, היה בשדה בוקר עם בן גוריון, ואחר כך הוא עבר לאזור של גוברין, שאז היה הגבול עם ירדן, גר במערה, עם עדר תמיד, והזדמן לו בשנת 1998 באמת להגיע לחברון, כשפה לא הייתה בדיוק משטרה וצבא וזה, ואז הוא הפך להיות השריף של חברון. כמובן שהוא היה הולך עם M16, M17, רימונים וכל מה שצריך על הסוס, עם כלב גדול לידו, וידע בעצם את הכוח של להיות יהודי, של להיות יהודי גאה, להוריד את הגלות מעצמך ולהיות שמח בתוך יהדותך ולהפגין את זה מול האויב. זאת אומרת, היחסים שלו עם ערבים, להבדיל מכל מיני יצורות של יחסים של מתנחלים, אחרים, זה היה יותר במובן הזה של לדעת אם הוא יהודי, והם בונים בניין עם עוד קומה, אז הוא יבנה עוד קומה, ובונים עוד קומה, אז הוא יבנה עוד קומה. הוא לא היה, בוא נאמר, איש ארץ ישראל השלמה, הקלאסי, אותם אנשים שעולים על התרשים ועולים על זה בשביל שאל ועוד שאל, שזה דבר חשוב לכשעצמו, אבל הוא בא והתחבר לארץ ישראל, שמענו דרך
בדרך מיוחדת, דרך מיוחדת משלו. כן, דרך מיוחדת משלו, ואפשר יותר להגיד עליו, להצביע עליו כחלוץ, שפעם כולנו היינו חלוצים, והיום אנחנו מתנחלים. אז אני חושבת שהוא ידע, היה לו הרבה יחסים עם ערבים, היו לו הרבה חברים ערבים, העריך הרבה דברים שיש, שנשארו אצל ערבים ואצלנו איבדנו אותם, כמו למשל הכבוד לזקן, הלחיות בחמולה ולא כל ילד אחד בארצות הברית השני ויפו והשלישי ולא יודעת איפה ומטולה, אלא הכוח של החמולה, וידע שמול העם הזה שמולו הוא צריך להפגין כוח בשביל להיות מולו. אז גם בארכיטקטורה וגם בדיבור וגם בכל, אבל היה אפשר לשתות תה יחד איתו כל מיני ערבים והעריכו אותו. בהחלט, ואפשר היה גם לראות אותו דוהר על הסוס, ובמרחבים כאן של קריית ארבע וחברון, שדיו כאן מרחבים, היום הכל כאן בתים ובניינים, והוא בעצם היה מזוהה עם הכובע, הקויבוי שלו, נכון. הולך ונמצא כאן. את ממשיכה את המפעל הזה. כן. את ממשיכה עכשיו אותו לבד. כן. איך עושים כזה דבר? איך ממשיכים מפעל של אדם שבסך הכל היה די אינדיבידואליסט בתפיסה ובצורת ההתנהלות שלו? טוב, יש להגיד עליי גם שאני אינדיבידואליסטית, והאמת היא שהצורה להמשיך את זה, זה להרים את הראש ולהמשיך קדימה ולהבין שגם אם יש נפילות אז אחר כך באה עלייה, והאמונה הזאת בעצם היא זאת שמלווה אותי בשביל שאני אוכל להמשיך את הדרך של אדי. ועד היום יש אצלי אנשים שבאים, ותמיד זה היה בית פתוח שירח, כמו האופי של כל חברון בעצם. אז כן. הבית שלך ממשיך להיות פתוח לרווחה, נכון. לעם ישראל ולכולם. נכון. ואנחנו, מה נאמר? נאחל לכם הרבה הצלחה. תודה רבה. תמשיכו לאחז במקום החשוב הזה. אמן. ואנחנו נהיה כאן, איתכם. בשמחה רבה, וכולם מוזמנים לבוא לבקר בבית דריבן. כן. אז נשמח מאוד. בבית המיוחד. השנה קצת לא פשוט להגיע לכאן. חייבים לומר שהגיעו לכאן רק אנשים בודדים. כן. יש גם מחסומים בדרך, כמו שאנחנו רגילים. כן. השבת הזו, שבת חי עשרה, לא תהיה שבת המונית. אנחנו נדבר על זה, אבל אחר כך, איך בכל זאת מציינים את שבת חי עשרה כאן בחברון. המהות של חי עשרה הוא ימשיך. בהחלט, בעזרת השם. תודה רבה. רבה. תודה רבה, שרת ריבן. תודה רבה. וכמו שאנחנו אומרים, אנחנו נמצאים כאן בשבת חי עשרה בחברון. כן, ואנחנו מיד נפנה לאורך נוסף שלנו, הרב הלל הורוביץ, מראשי הישוב, ראש המנהלה של העיר חברון, שגם זכתה למנהלת מיוחדת משלה. שלום. שלום וברכה, שלום רב אבי, שלום לכל הצופים היקרים שלנו, אנחנו בשידור חי. בוודאי, אנחנו יפה, רוצים כאן, לשמוע. כאן, איך... כאן בחברון הכל חי, ברוך השם, 4,000 שנות חיים. בהחלט, ואנחנו יודעים שמתכוננים כאן לשבת חיי שרה, שונה מהרגיל. אז אנחנו באמת, השנה היא שנה מיוחדת, מאתגרת. אנחנו, השנה זה שנת ה-26. למפעל האדיר הזה של חיבור עם ישראל לחברון דרך שבת חיי שרה, שזו תופעה מדהימה שהולכת ומתעצמת משנה לשנה. הגענו לכך ששנה שעברה כבר הגענו ל-50,000 אורחים שהגיעו מארץ ומהתפוצות, וגם השנה כולנו חיכינו ונערכנו שבעזרת השם נוכל להמשיך במפעל האדיר הזה, אבל הקדוש ברוך הוא יש לו תוכניות משלו, ואנחנו אומנם לא יכולים לארח השנה, אבל השנה אנחנו עושים כאן מופע ענק של ישי ריבו, שבעזרת השם עשרות אלפי בתי אב ייהנו מהמופע הזה. קצת לחבר את עם ישראל וזה לחברון. וזה מביא, דברתה של חברון, מביא לבתי ישראל, לסלון הבית. בוא ספר קיבלנו, לי. קיבלנו ברכות מכל ראשי המדינה, נשיא המדינה, ראש הממשלה, שר ביטחון, יושב ראש הסוכנות היהודית, רבנים הראשיים. כולם יחד באמת מרגישים את הקשר העמוק של העם היהודי, של עם ישראל לחברון. אני רוצה רק להבין, השנה אנחנו לא יכולים כל עם ישראל להגיע לחברון, זה באמת לא פשוט. בכל שנה, בוא תזכיר לנו כמה אנשים היו מגיעים לכאן, מה היה פה ברחבה הזאת שנמצאת כאן מסביבנו, בשנים כתיקונם, לא השנה, שנת הקורונה הזו. טוב, אני אולי ארחיב טיפה יותר.
אנחנו כאן בחברון, היישוב יהודי בחברון נושא על עצמנו שתי משימות מרכזיות. משימה אחת זה עצם החיים כאן בחברון, לבנות את חברון, לגאול את חברון, להוסיף משפחות לחברון, להחזיר עטרה ליושנה. אנחנו הרי בעצם חוזרים לבתי הנרצחים, לקהילת חברון שנרצחה כאן לפני 91 שנה, נרצחי תרפ"ט. המפעל שלנו זה להחזיר עטרה ליושנה, ושלא יהיה פה מצב חלילה של הרצחת וגם ירשת. זה מפעל אחד. המפעל השני, לא פחות בחשיבותו, זה החיבור הגדול של עם ישראל אל האבות, אל מערת המכפלה, לשורשים. כאן זה הלב, כאן הכל התחיל. כל מי שרוצה בעצם לקבל כוחות של עשייה, כוחות של אמונה, כוחות של עתיד, כוחות של נצח, הכל מתחבר לכאן. ואנחנו 25 שנה בקמפיין גדול של וישיב לבבות על בנים ולבנים על אבותם. לייצר תנועה של מאות אלפי יהודים שעולים ופוקדים את עיר האבות לאורך כל ימות השנה. כשיש לנו את ספינות הדגל המרכזיות, יש לנו את החגים, מעמדי הסליחות, יום הכיפורים, סוכות, סוכות מגיעים לכאן 150 אלף אורחים, ואחת, אולי הספינה המיוחדת באיורים הגדולים שלנו, זו שבת חיי שרה. שזה השבת הזאת? שבת הזאת, שבאמת, שזה הולך וגדל משנה לשנה. האמת היא שאנחנו התחלנו את זה מתוך רצון באמת לחזק את ההתיישבות כאן. אנחנו יודעים שבכל שנה היו בשבת הזו המון אנשים שהגיעו וישנו גם בבתים הפרטיים שלכם, גם באוהלים שהוקמו כאן במיוחד. אנשים התפללו כאן בתפילות המוניות. את כל זה כמובן השנה לא ניתן לעשות, אבל זה בעצם מפעל שהלך והתעצם עם שנים והפך להיות אחד מהמפעלים הגדולים של שבתות, שהביאו רבבות אנשים להגיע לכאן לחברון, להתחבר לעיר אבות, שזו באמת שבת חיי שרה, זו ההזדמנות של החיבור הזה. רק אמרנו, זה לא רק שבת, זה לאורך כל ימות השנה, שחיי שרה זה בלי ספק ביטוי ענק וגדול לקשר העצום הזה של העם היהודי אל האבות, אל עיר האבות, אל חברון. באמת זו תופעה מדהימה לראות את הכנסת אורחים של התושבים שלנו, גם מקריית ארבע, גם מחברון. כולם פותחים את בתיהם לעשרות עשרות אורחים, ללינה, לאכילה, אשל, אשל אברהם. תופעה מדהימה, אוהלי ענק, יהודים באים לכאן בתנאים לא תנאים, מוכנים לישון כאן ובשקי שינה, בכל פינה, בכל דשא, בכל איזשהו מקום, בכיתות בתי הספר בקריית ארבע, בלי מזרונים, העיקר לזכות לגעת באבות, בעזרת השם, שזה באמת זכות גדולה שזכינו לראות בדור שלנו, בתקופה שלנו, את הקשר ההולך ומתעצם של הבנים אל האבות. אני קורא לזה תנועת התשובה. והשיב לבבות על בנים ולבנים על אבותם. ונמצא לידינו הרב אליעזר ולדמן, שאם אנחנו מדברים על האבות והבנים ועל ראשי היישוב, אז אין מי יותר מהרב ולדמן, מוותיקי קריית ארבע, ממייסדי ישיבת ההסדר בקריית ארבע, הישיבה החשובה שהביאה לכאן רבבות, אולי אלפי תלמידים במהלך השנים כולם, שכולם, חלקם גם חזרו להתגורר כאן בעיר האבות. יש לנו את הזכות שהרב נמצא איתנו כאן בערב שבת חיי שרה, והרב ישתף אותנו קצת על התחושות שלכם ביום כזה מיוחד. יש לי הזכות שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו אחרי מלחמת ששת הימים. מיד אנחנו הבנו, שמענו את הקול האלוקי הקורא לנו לשוב לחדש חיים יהודיים בכל רחבי יהודה ושומרון, בליבה של ארץ ישראל. בחרנו בחברון כמקום הראשון ליישב, להחזיר את הבנים ואת האבות. אני אמנם, ברוך השם, סבא רבא, ויש לנו כבר דור רביעי כאן בקריית ארבע, אבל אני גם אחד מהבנים, בניו של אברהם אבינו. אותם בנים מיוחדים ששבו לעיר האבות ממש שנים אחדות אחרי שאפשר היה לשוב לכאן? לא שנים אחדות, פחות משנה אחרי מלחמת ששת הימים. כבר הרב הגיע לכאן פחות משנה אחרי מלחמת ששת הימים. כן, יחד הרב לוינגר זצ"ל
ואנוכי, שהיינו חברותה בישיבה, ביחד חזרנו לפה. צריך להזכיר את הרב לוינגר בצדק כאבא של כל ההתיישבות הזו, כפורץ הדרך. וזכינו יחד איתו, יחד עם משפחתי, עם רעייתי היקרה, לחזור לכאן. שנמצאת כאן לידינו, ועוד רגע נדבר איתה גם כן. כן, אני רק אומר שבעצם אנחנו הולכים בדרכו של אברהם אבינו. בהחלט. אברהם אבינו נצטווה, לך לך, אל הארץ אשר אראך. הלך מתוך אמונה גדולה, לבלתי ידוע, אל הארץ אשר אראך, לא ידע אפילו לאן הוא הולך. גם אנחנו שמענו את הקול אלוקי, זוהי המשמעות של מלחמת ששת הימים שהקדוש ברוך הוא הביא עלינו, כדי לשוב למולדתנו, לשוב לארץ, ארץ וארץ חיינו. ובעצם אנחנו הולכים בדרך שהייתה כבר סלולה, לא רק אברהם אבינו בזמנו, אלא גם החלוצים הראשונים שהתעוררו בהתעוררות הציונית לפני למעלה מ-100 שנה, והם חזרו לארץ שוממה עם ביצות, וגם הם לא ידעו מה שיהיה בדיוק. מתוך אמונה בנצח ישראל, מתוך אמונה בקשר של עם ישראל לארץ ישראל, שאין דומה לו בכל העמים ובכל הארצות. וברוך השם, אמנם לא בקלות, ואפשר לומר מתוך קשיים ומאבקים וייסורים גם כן, שבנו, וברוך השם הקדוש ברוך הוא הצליח דרכנו. התחלנו עם 4 משפחות, והנה הקדוש ברוך הוא הרחיב את מושבנו, את עירנו, את החיים שלנו, הרחיב לנו כאן בכמעט 10,000 נפשות בקריית ארבע היא חברון, ולמעלה מחצי מיליון יהודים בכל רחבי יהודה, שומרון וירושלים במרכז. אני שומע את הדברים שהרב ולדמן, הרב מספר לנו, ואני אומר, אין הרבה יהודים בעם ישראל שיכולים לומר לעצמם, ראיתי מקום שומם, 4 משפחות, והנה פרח ולתפארת, לראות את ההתחלה ואת הזרעים, ולראות בסופו של דבר גם את העוצמה הגדולה וההיקף הגדול של היהודים שבאו והתיישבו במקום הזה. והזכות שלנו באמת לשמוע על אותם ימים מיוחדים, ימים של הרבה מסירות נפש, כמו ששמענו, שאתם באתם לכאן והקמתם את המקום הזה ממש מכלום, מכמה משפחות שביקשו לגור. והייתי רוצה בהזדמנות הזאת לשאול את הרבנית ולדמן, אנחנו שומעים מהרב על רוח החלוצית ועל המסירות נפש ועל העובדה שבאים למקום שלא יודעים מה יהיה בסופו של דבר. היו הרבה התיישבויות בעם ישראל, לא כולם צלחו. את ציפית, את קיווית, את ידעת שכזה מקום יקום כאן בארץ ישראל, 10,000 משפחות, מ4 משפחות שאתם הגעתם לכאן לפני, בשנת, קצת אחרי 68? לא צפיתי, אבל גם בעלי דיבר על הקול האלוקי שהוא שמע במהלך מלחמת ששת הימים. גם אני באמת בתוך כדי המלחמה, כשכבר ידענו, כשכבר שידרו לנו את הקרבות, את הקרבות השונים שהיו, ומה כבשו ומה זה,
אני, עם הילדים שהיו לי מגיל 6 ומטה, תלינו מפה על הדלת, וכל פעם שאמרו לנו ברדיו שהיו, אני חושבת, 3 פעמים ביום חדשות, ואז תקענו דגלון שהכנו לפני כן, וזה היה באמת פשוט מהלך, ושעקבנו אחריו בהתרגשות עצומה. אני הייתי בירושלים במצור, ילדה בת 10, ראיתי את גולי העיר העתיקה יוצאים מהעיר עם צרורות על הגב, בוכים, ועברו מעל, קרוב לרחוב מעלינו, וראיתי אותם הולכים. ופתאום ירושלים שוחררה, חברון שוחררה. זה היה באמת התרגשות מאוד מאוד גדולה. ואז באמת כך דיברנו על זה, זה שבאמת אי אפשר להגיד לקדוש ברוך הוא, נתת לנו מתנה. זה היה ברור שזו הייתה מתנה עצומה. תוך 6 ימים דברים שקרו של... שלא היה דבר כזה בעולם. בהחלט. היו מלחמות של 100 שנה, של 70 שנה, 7 שנים. מלחמה כזאת של 6 ימים. אנחנו רואים את ההתרגשות עדיין קיימת. מאוד. ועדיין פועמת אצלכם, כאילו שזה קרה ממש לאחרונה. נכון. אנחנו ביקרנו היום מוקדם יותר הרבנית בחברון, ראינו כאן את מה שנעשה בבית הדסה, ראינו כאן בכל המקומות, ומאוד התפעלנו. היינו גם בביתו של אחד האנשים שמציירים את העיר חברון. אנחנו רוצים עכשיו לראות את הביקור שלנו אצל אותו צייר של העיר חברון, ומאחלים לכם הרבה שנים טובות ובריאות כאן בעיר הזאת, בעיר אבות. תודה רבה, תודה רבנית. ואנחנו עכשיו נעבור אל הדברים שצילמנו מוקדם יותר. בבקשה. שלום לכם צופי ערוץ 20, אנחנו הגענו עכשיו לבית הדסה שבחברון, המקום החשוב הזה שאנחנו יודעים שעבר מאורעות לא פשוטים במשך השנים, בעיקר במאורעות תרפ"ט. כאן נרצחו מעל ל-60 יהודים במאורעות הקשות האלה, ואנחנו נמצאים כאן ליד אחד התושבים, תושבי המקום, שמואל מושניק, שלום לך. שלום רב. אתה מתגורר כאן כבר כמה שנים? 36. 36 שנים שמואל נמצא כאן בבית הדסה שבחברון. אנחנו עוד מעט נראה כאן את כל המקום, את כל האווירה, את הבתים שנמצאים אחד ליד השני. אבל בהחלט מי שרוצה ומסתכל רואה כאן בית מאוד מיוחד ופסטורלי, אבל יש בו, הוא מקפל בתוכו חתיכה גדולה מאוד של היסטוריה. אולי שמואל קצת יספר לנו על ההיסטוריה של המקום, ולאחר מכן אנחנו גם נשמע ממנו על המקצוע המיוחד שהוא עוסק בו. הנה, שמואל, ספר לנו קצת על המקום הזה. טוב, המקום הזה הוקם כבית חולים, שבעצם היה לראשונה מיזם משותף של הקהילה הספרדית וקהילה החסידית של חברון. שמו היה, לא היה בית הדסה, בכלל ארגון הדסה עוד לא קיים אז. השנה היא 1893, והמקום מוקם ושמו הוא חסד לאברהם, וזה בעצם בית חולים קהילתי. הצורך התעורר כבר מזמן, אבל כמובן שהשלטון הטורקי לא דאג לשום דבר מהסוג הזה, ואז יהודים שולחים את השדרים, שלוחי דרבנן, לאסוף כסף, ואיפה מצויים אז יהודים עשירים? אז לא בקליפורניה ולא בניו יורק, הם מצויים באלג'יריה. שם היהודים קיבלו אזרחות צרפתית ומאוד הצליחו, ותורמים ביד רחבה, ומוקמת קומה ראשונה של הבניין הזה שאתם רואים מאחורה. כעבור עוד 16 שנים, ב-1909, הוקמה עוד קומה. והקומה הזאת מוקמת בתרומה של יהודי עשיר מאוד מהעיר קלקוטה, שהוא בעצם היה בגדדי, והוא היה מצאצאי מרן המחבר, הרב יוסף קארו.
ולכן אם אתם רואים שם את השלד בתוך המשולש, כתוב שם חסד לאברהם בית יוסף, זה כדי להדגיש את מוצאו הרם של התורם, לחולים יוסף, הם מאוד אהבו חרוזים מעין אלה. רק מה, בית חולים כמעט חרב במלחמת העולם הראשונה, הרקע של הרעב, עוני הכללי, גיוס כפול לצבא הטורקי, מגפות וכו' וכו'. ובסופו של דבר, עם כניסה של הברית, היא מגיעה לפה הנריאטה סולד, זאת שהקימה את ארגון הדסה, נשות הדסה, ומביאה לפה רופא ושתי אחיות ותרופות, וההבדל היה כל כך ניכר, שההם מתחיל לחנות את המקום הזה, בית הדסה, ומכאן הכינוי הופך לשם כמעט רשמי, ישנו את בית הדסה. עכשיו, בית הדסה בעצם, בבית הדסה עצמו לא היה טבח, כי באותו זמן הוא מתפקד כבר כקופת חולים ולא כבית חולים, אבל בבניינים של לידו, ששייכים לכלל למכלול, נדבחו שני הרבנים הספרדים הראשונים של חברון, הרב חסון עם אשתו והרב קסטל, ורוקח בן ציון גרשון עם כל משפחתו, להוציא שתי בנות קטנות, ובעצם זו הבית שאני גר בו. עכשיו, המקום הזה משמש כמוקד לחזרת היהודים לחברון בין השנים 31-36. זו פרשה לא כך ידועה, פרשה כואבת, כשבעצם מי ששולט אז במוסדות הלאומיים, תנועת העבודה על גווניה ועל פלגיה, ממש לא מתעניינת בחברון, רואה באנשי חברון פרזיטים שרק יושבים ולומדים וכולי וכולי, וכלל לא מעוניינת לחדש את היישוב. למרות הכל, בני חברון חוזרים לעיר, כ-30 משפחות גרים פה בסביבות בית הדסה, המקום הזה עצמו משמש כבית ספר וכדומה. רק מה, בשנת 36 פורצות מאורעות תרצת, כשבריטים בעצם מפנים את היהודים מפה. הם כל הזמן דואגים, מה יגידו 300 מיליון מוסלמים בהודו, שעניין אותם חברון כמו שלגדי שתקד, אבל מה שקרה זה שהם לא רוצים צרות יותר מדי, ולא רוצים מה שמכונה באנגלית bad press, והם פינו את היהודים. אנחנו בעצם צריכים לזכור שכל המאורעות שאתה מספר לנו עליהם הם בעצם בצילם של מאורעות תרפ"ט, אחרי הטראומה הגדולה שחברון עוברת, הפרעות הגדולות ביהודים, וצריך גם לומר שהשיקום המשמעותי של המקום הזה הוא אחרי מלחמת ששת הימים. כן. עכשיו, אחרי מלחמת ששת הימים בעצם, יהודים מגיבים מיושב כאן אונרה, יושבת דווקא הסוכנות שאמורה לטפל בפליטים ערבים, יושבת בבית של פליטים יהודים. מכל מיני סיבות פנימיות שלה, כיוון שמדינת ישראל כלל לא הפעילה שום ולא הראתה שום רצון לפנות אותם מפה, הם פשוט עברו למקום אחר. ואז החל משנת 76, תשל"ו, מתפתח מאבק עיקש על בית הדסה, שמגיע, אני לא אכנס, אנחנו נוכל לדבר עד בעצם עד לתוכניות החצות הלילה שלנו, כן. הראל דיין, לפחות נוכל לספר כל הניסיונות, אבל השיא הוא בראש חודש אייר תשל"ט, זה מתישהו אחרי פסח 1979, כשקבוצת נשים בראשותה של רבנית לוינגר מגיעים לפה, נכנסים בשון לילה, וזיקני הקדוש ברוך הוא, והייתי אחד מהמשתתפים במבצע הזה בלילה, מכניסים את הנשים, מכניסים את הילדים, והם שוהים פה בתנאים מצור ששמה להם ממשלת ישראל, עד אשר מצור מתרקח ומתירים לבעלים כעבור איזה 3 או 4 חודשים להיכנס, והאישור הסופי מגיע אחרי הרצח של 6 הבחורים בליל י"ז אייר, זה היה יום לפני ל"ג בעומר,
שנה אחרי זה, שנת מהם, 1980, ואז ממשלת ישראל מקבלת החלטה, מקבלת בעצם החלטה לבצע את החלטה של עצמה לחדש את היישוב יהודי בחברון. ואתה כאמור, שמואל מושני, גר כאן 36 שנים, כן. במקום הזה, ואתה לא מסתפק בזה שאתה מיישב את העיר חברון, אתה גם יוצר בעיר חברון, והיצירה שלך היא היצירה המשמעותית ביותר, שמנציחה גם את חברון וגם בכלל, וגם את ארץ ישראל. אתה צייר. כן, הבוקר. תכף ניכנס אל הביתה ואתם תראו מה שציירתי הבוקר, זה במקרה צפת. אני באמת מצייר כמעט כל ארץ ישראל. אז בוא באמת ניכנס אליך הביתה ונראה באמת את הציורים המיוחדים שלך. אז בעצם פה אתה יוצר, אנחנו רואים את המקום הנפלא הזה, עם הקירות המיוחדים והמקומרים והתקרה הגבוהה כל כך, זה בהחלט נותן השראה, כן. שמואל ליצור. זה אני מאוד אוהב את באמת הכימורים והכימרונים ומעברים של חברון. העיר העתיקה, הבנייה, בואו תכנסו, הנה בבקשה בואו. פה יש כבר כמה תמונות ש... כן, פשוט לא היה להם מקום, אחרת אני לא יכול לזוז בחדר עבודה. אז בואו רגע אני אראה לכם את התמונות, כי ככה קצת קשה לראות. הנה. זה למשל הקסבה של חברון, העיר העתיקה של חברון, לא העיר הקדומה, שזה תל רומיידה. אלא עיר העתיקה, עיר ימי ביניימית, שאני מאוד מאוד אוהב את באמת הכימורים ומעברים וכדומה. כדי לצייר את הקסבה אתה צריך ממש לשבת שם ולהסתכל לא. עליה? שאתה כבר מכיר אותה אחרי 36 שנים. אני בדרך כלל, תראה, להכיר שם את כל הפרטי הדרכלות זה קצת קשה בכל מקום. אני בדרך כלל משתמש בצילומים של עצמי. עכשיו, יש פה למשל מצבים שהתאורה כמעט לא משתנית בחללים הסגורים, אבל, או בלילה, שפה זה גם קסבה במקרה, וזה מדובר על צילום שנעשה בלילה. מיוחד. זה בעצם אתה... הייתי מסתובב בקסבה לבד לגמרי, הייתי יושב בבית קפה ערבי ושותה שם משקה הקשר היחיד שהיה לו, זה היה קוקה קולה. ועד היום אנחנו די מיודדים, אבל היום אנחנו לא בימי קורונה, כי יש התפרצות חזקה מאוד אצל ערבים, אבל בדרך כלל אני כל שבת הייתי מדריך שם סיור. רק מה... זה היום בימינו אחרי שפרץ השלום אז מלווה אותנו פלוגת חיר, לפחות חצי פלוגת חיר, כשמה שהייתי פעם לבד. אז פה זה קצת חלום, אתם רואים איזה שתי בחורות אורחות בלי חיילים, בלי ליווי, כמו שזה צריך להיות. כן, זה הקסבה של חברון, ואנחנו נראה עוד דברים מעניינים בחדר העבודה שלך, ניכנס אליו גם כן. אז הגענו לחדר העבודה שלך, אנחנו רואים כאן את הצבעים שנמצאים כאן על המגש ואת המכחולים הרבים ואת הציור, מן הסתם זה הציור שציירת ממש עכשיו. על הבוקר, זה צפת מעלות עולי הגרדום בשעת דמדומים, זה השעות הקסומות, ודרך אגב, עם כל הרצון לפעמים לעבוד מהשטח, עד שאני הייתי בא ותיאורטית שם שם את החצובה ומוציא את הצבעים וכדומה, אז הדמדומים כבר היו נגמרים. אז אין מה לעשות, אני עובד, משתמש בצילומים של עצמי מאוד חופשי, למשל כאן בכלל הזזתי את העמוד הזה ועוד כל מיני דברים. ואני אומר שמזל שהתקרה שלך גבוהה, כי אנחנו רואים כאן שאתה פשוט מפזר את הציורים שלך בכל מקום. כמעט אין מקום פנוי שאין בו ציור,
וכל דבר בעצם מבטא משהו, ומבטא בעיקר את העיר חברון, אם אני רואה נכון, אין כמעט קיר שאין עליו איזשהו ציור של העיר המיוחדת הזו. חברון קיימת, אבל לא רק. הנה פה למשל זה כיכר ציון בירושלים. אם אנחנו נראה טיפה מתחת, זה באמת היה עץ הזית המפורסם של חברון שתל רומיידה, שהוא כנראה קדם לצלבנים, כלומר הוא כבן 1,100 שנים. פה מערת המכפלה והענן, עמוד הענן שעומד מעליה. אבל התמונה, הנה תכף נעבור לתמונה הזאת, הנה תמונה הזאת פה בפינה, זה הר כרמל, והתמונה בגוונים הדמדמים זהו ירושלים, עיר עתיקה, הרוב המוסלמי, ליד בית כנסת ששוקם יחסית לא מזמן, ופה זה חברון באמת, מצד ימין בית כנסת אברהם אבינו, למטה זה נוף של חברון מגג בית המכפלה, הוא קצת מוסתר עם הרמות הצבעים שלי, פה, טוב, זה כל כך מפורסם שאין כל כך צורך להגביד, מונטיפיורי, נחל דן, בשמורת תל דן, זה צפון. והכל הכל צריך לומר שמואל, יכלנו עוד לעבור כאן את, באמת תמונה תמונה, ואנחנו רואים גם כאן את עשרות התמונות שאתה שם כאן על, נשענות כאן על, השידה, ואפשר לומר שבסופו של דבר אדם אמנם מצלם ומצייר את נוף ביתו, אבל בסופו של דבר גם אתה מכאן, מהחדר הקטן הזה, אבל המיוחד הזה, אתה חווה את כל ארץ ישראל, ו-36 שנים אפשר לומר מקבל השראה מאוד מיוחדת להמשיך וליצור ולצייר, וזה פשוט נראה, מה אני אמר לך? מדהים. כן, בינתיים זה עוד לא נגמר, ברוך השם. חדר דרך אגב לא כך קטן, רק את הכמות הזאת של תמונות מקטינה אותו, ויש עוד מחסנים חוץ מזה מלאים בתמונות, וברוך השם, חברון, התאהבתי בה, גם מבחינה לאומית, אבל עוד לפני שהבנתי, אז עליתי לארץ, לפני 50 שנים, קצת יותר, 50 שנים ושבועיים, או כמעט 3 שבועות כבר, אבל בקיץ הראשון שעלינו, אז הייתי בחברון, ולקחו אותנו למערת המכפלה, והרושם הזה של המעבר בקסבה, ואחרי זה כבר שהגעתי לפה לגור עם הרבה יותר ידע והבנה מי נגד מי בכלל בלאומיות היהודית הישראלית פה, אז גם תל רומייד, הזיתים שלה, העתיקות שלה, ומאז אני חי את חברון, ולא רק את חברון, זהו. רואים, ומחלים לך עוד הרבה שנים שמול של יצירה ועשייה פוריה, והרבה ציורים טובים של חברון בפרט ושל כל ארץ ישראל. תודה. תודה רבה. סופי ערוץ 20, שבנו אליכם כאן ממערת המכפלה, שידור מיוחד של מגזין העולם היהודי. הזמנו לכאן עוד שניים מתושבי העיר חברון, קריית ארבע, כדי לקבל עוד טעימה קטנה מהאווירה כאן של המקום הזה. גוריון סלע, שלום לך. שלום. צריך להגיד מקהילת בני מנשה שנמצאת כאן בקריית ארבע, כמה אנשים מונה הקהילה שלכם? כאן קהילת בני מנשה מעל 200 משפחות. אני רוצה להקדים ולספר קצת על הקהילה שלנו, איך הגענו לכאן, את הרומן שבין הקהילה לתושבי קריית ארבע חברון. לפני כ-25 שנה, רבי ומורי, רבי אליהו אביחיל זצ"ל, חיפש מקום כשרצינו להתחיל לעלות לארץ אחרי גלות של 2,700 שנה. וחיפש יישוב או מועצה אזורית, מועצה מקומית, שמוכן לקלוט את המשפחות הראשונות של קהילת בני מנשה. אף אחד לא היה מוכן. עד שבסוף הוא הגיע לקריית ארבע, ראש המועצה דאז, קיבל אותנו בשמחה. ואתם עד עכשיו נמצאים כאן בשמחה כן. רבה. אני חייב לומר שאנחנו צריכים לעשות עליכם תוכנית מיוחדת במגזין העולם היהודי שלנו. בשמחה. ולשמוע על הקהילה החשובה שלכם. רפי פורטל, אתה יודע לדבר קצר. אתה יספר לנו ב-30 שניות, המפעל שלך, מפעל הכנסת האורחים של רפי פורטל כאן בקריית ארבע, מפעל אישי.
שמי רפי פורטל, מנכ"ל קפה אחי אחי. קפה אחי אחי. קפה אחי אחי, יש לנו שתי רכבים שפועלים בכל הארץ, דואגים לחיילי צה"ל, לוחמי מג"ב, שוטרי משטרת ישראל, הכל תחת הכותרת הכנסה תוכים חברון. והכל בשביל אחי אחי, כולם אחים של רפי פורטל. הכל בשביל החיילים. תבואו לפה, תקבלו, גם אם אתם חיילים, גם אם לא, אנחנו כבר אכלנו כאן בהכנסות האורחים. ועוד דקה, ואנחנו, אני רוצה להגיד בשידור חי, הרבה הרבה מזל טוב לבועז גולן, שחגג אתמול יום הולדת. טוב, יש תמיד מי שמברך, ותודה רבה לך רפי פורטל, תודה רבה לכם הצופים של מגזין העולם היהודי, שהייתם איתנו, המשך צפייה מהנה בערוץ 20, והמשך ערב טוב.